אז מה רוצה חבר הכנסת דודי אמסלם מהמפכ"ל אלשיך? האמת ששום דבר. נשמע לכם מוזר, נכון? מיד תראו כיצד התקשורת, המשטרה ופוליטיקאים, בהם גם חבריו של אמסלם לתנועת הליכוד, דוהרים כבר יממה שלמה אחוזי אמוק על סיפור שפשוט לא קיים, בלי לעצור לשנייה אחת כדי לבדוק את העובדות. אז הסערה הנוכחית, בטח גם אתם שמעתם, אמסלם רוצה להוריד את שכרו של המפכ"ל אלשיך, האומנם קבלו בתרועות את כותרות המהדורות. הערב בחדשות, היעד החדש של חבר הכנסת אמסלם נגד המשטרה, להוריד את שכרו של המפכ"ל ולהעלות את שכרו של ראש הממשלה. אני, אם הייתי מפכ"ל המשטרה, לא הייתי לוקח 100 שקל. מצפונית, לא נותן לי. העיתוי הזה מפי האיש הזה עולה ניחוח מטריד של ניסיון להלך אימים על המשטרה. לאן הוא הולך עם זה? כן, אין ספק. אף שאמסלם אומר בכתבה שהוא לא מתכוון רק למפכ"ל, אלא לכל סדרת הפיקוד הזו, אם זה נשיאת העליון, אם זה נתב בנמל וכדומה, אבל אין ספק שהפרזנטור של הצעת החוק הזו זה מפכ"ל המשטרה. הוא מתכוון לקדם את זה בכל הרצינות. הוא כבר ניסה פעם אחת, הוא לא הצליח. הפרזנטור, וככה זה נמשך גם הבוקר בכותרת הראשית של ידיעות אחרונות, נלחמים במפכ"ל בשיטות של מאפיה, כדי שיבין שאם ראש ממשלה לא מתעסקים, על שך על הכוונת, חבר הכנסת אמסלם הודיע שיפעל להורדת שכר המפכ"ל. והנה זה נמשך גם היום, בקואליציה אומרים, הדיבורים על שכר המפכ"ל הזויים, ומוסיף מפכ"ל לשעבר אמסלם מטומטם. וכך זה נמשך, שורות שורות של עיתונאים, פוליטיקאים ולשעברים, מסבירים לנו כמה האמסלם הזה נורא. רוצה לחוקק חוק שיפגע בשכר של המפכ"ל אלשיך. אז עכשיו, בלי שיטות של מאפיה, אלא בשיטות פשוטות, הגיע הזמן לקצת עובדות. לא תאמינו כמה הן פשוטות ומעמידות באור כל כך מביך את כל הסיפור הזה. הנה לפניכם הצעת החוק המדוברת, מה שהוצג אתמול בחדשות כיוזמה חדשה, מתברר שזה הוגש כבר בחודש יולי 2015, כלומר לפני 2.5 שנים, כלומר חצי שנה לפני שאלשיך מונה בכלל למפכ"ל, הצעת חוק הגבלת השכר בסקטור הציבורי. זה קובע בפשטות ששכר של עובד או נושא משרה לא יעלה על שכרו של ראש ממשלה. המילה מפכ"ל לא מופיעה בהצעת החוק הזאת, גם לא המילה אלשיך. כאמור, כל זה חצי שנה לפני שאלשיך ממונה לתפקיד המפכ"ל, יולי 2015, הצעת חוק שחתומים עליה חברי כנסת מהליכוד, מיהדות התורה, מפלגת העבודה, הרשימה המשותפת, קואליציה ואופוזיציה. המילה מפכ"ל לא קיימת. על זה נופחו היום טילי טילים של כותרות, שיטות של מאפיה, אמסלם נגד המפכ"ל. לנו זה נראה שכל מה שיש כאן במקרה הזה זה רק תקשורת שהיא נגד העובדות.